30 בלילה, שעה עד חצות עם קובי מידן. יום שלישי יהיה חם ויבש מן הרגיל, יום שלישי יהיה חם ויבש מן הרגיל, לילה טוב ואנשים בלילה. שמח להיות איתכם אחרי סוף השבוע הזה, מקווה שאתם איתנו ברמה זו או אחרת. אפשר לשמוע את המוזיקה, אפשר? כן? עוד, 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 עוד. עוד. ביל, אוקיי, בסדר. מה ראיתי וגם זקנתי, כפי שאמרתי במשך היום בנסיבות אחרות כמה וכמה פעמים. עכשיו אני אומר את זה בהקשר של של הבחירות, ואני זוכר כך וכך מערכות בחירות כבר בעבונותיי, ואני כבר מספיק יודע שהמון פעמים הבחירות נראות גורליות מאשר הן באמת מתבררות. כלומר, תמיד חלק מהתרם וטופי השבט וטופי הקרב שמפמפמים לנו במוח במשך חודשים גורמים לכך שאנחנו נכנסים למצב. לא רק הפוליטיקאים במצב, ותשימו לב שהם במצב, הם במצב שהם תשאל אותם מה השעה, הם יתנו לך נאום למה השעון הזה אסור להצביע בעדו. לא רק הם במצב, גם אנחנו קצת במצב, לפחות אני מדבר מעיד על עצמי. אבל הפעם התחושה שלי, אני הולך להגיד משהו שהוא הכי לא פוליטי ולכן פוליטי כמובן, התחושה שלי היא שהיו תחושות גורליות כאלה ואחרות בעבר שהן היו על איזשהו קו שבר או ציר, ימין שמאל, דתיים חילוניים, ערבים יהודים. נדמה לי שהפעם קו השבר, הכיווניות שלו שונה לחלוטין, ומה שגורלי בבחירות האלה, כך הרגשה עכשיו, אני יודע איך זה יתברר בהמשך, היא תחושה שהגענו אל עברי פי פחת מבחינת האמון של כולנו בכל המערכת. כולנו בכל המערכת. אמרתי לכם, זה לא פוליטי ולכן זה הכי פוליטי שיש. אני לא בטוח שמשהו שעשוי לקרות או עלול לקרות ביום שלישי הקרוב, שיהיה חם ויבש מן הרגיל, יכול לתקן או לטפל בגורליות הזאת. אבל זאת התחושה שלי עכשיו, וכיוון שככה אני חש, ככה אני פותח. אני מקווה שאתם בטוב, למרות הדברים הללו. ואני אומר ערב טוב לאורח שלנו הלילה, שהוא הרב דוד סתיו. שלום לך. שלום, ערב טוב לך ולמאזינים. הרב דוד סתיו הוא רבה של שוהם. הוא יושב ראש רבני צוהר, הנהלת, נקרא התואר הרשמי, רבני צוהר. מכירים את צוהר, נכון? זה הארגון הזה של הרבנים, משהו בסביבות 1,000 היום כבר, נכון? שלפני, זה ארגון שהוקם אחרי רצח רבין, ועשה דברים שנדבר עליהם. התחנה האחרונה שבוודאי התחברתם אליו, אל הארגון הזה, הייתה בערך לפני שנה, כאשר ניסו לחסום את האפשרות של רבני צוהר לחתן אתכם ואתכן, ושלטים באיילון ומאבקים ציבוריים גם של חוגים חילוניים, לא רק שלטיים, גרמו למי שרצה לחסום את הרבנים הללו לחזור בו. נכון, נכון, כן, כן, בסדר גמור. אז זהו הרב דוד סתיו שהכריז, הוא היה גם בעבר רבו של בית הספר לקולנוע במעלה, הכריז לפני זמן קצר, כמה ימים נדמה לי, שהוא רץ, שאתה רץ, ורץ היא המילה, למשרת הרב ראשי לישראל. אכן כן. אכן כן. כלומר, נדבר על בחירות אחרות. בתור תוכנית בלתי אקטואלית בעליל, נדבר על בחירות אחרות בעוד יום שלישי מתרגש עלינו, למרות שהדברים קשורים כמובן. אתה שותף לתחושה שלי, אגב, הרב סתיו, שהבחירות האלה הן גורליות במובן הזה שדיברתי בו? של אמון ופקיעת אמון? לא, אתה לא חייב להסכים. לא, אני לא חושב. אתה מוזמן לחלוק עליי. אני קודם כל לא חושב בחירות גורליות, ואולי העובדה שמנסים בשבועות האחרונים כל מפלגה לפי דרכה להסביר כמה זה חשוב היום הזה של הבחירות והתהליך של הבחירות. אנחנו כאנשים אזרחים נאמנים ודאי צריכים ללכת ולהצביע וכל אחד לתרום את חלקו, אבל אני לא חש שיש איזשהו נושא שסביבו החברה הישראלית מפוצלת בצורה קיצונית ו... הולכים להכריע גורלות כאן, ימין ושמאל, לא דתי וחילוני, כמעט שום נושא שניסו להעלות אותו על האג'נדה הלאומית. נכון, לא תפס. לא תפס. אבל זה, היא הנותנת, כמו שנהוג להגיד את במקומותיכם. היא הנותנת. העובדה ששום נושא לא תפס, זה קשור לכך ששום נושא לא יתפוס. מכיוון שאנשים לא מאמינים שהוויכוח הוא אמיתי.
הכל נתפס כספין, ולכן התחושה שלי, שוב, אני הקטן באלפי, שהפעם אולי יהיה אחוז הצבעה סביר, בפעם הבאה תהיה נפילה אם לא יקרה משהו, אבל... אבל... אז אני אולי אתת לך איזה תובנה על משהו שבעיניי מרשים אותי מאוד בבחירות, ודווקא בפן החיובי של המילה הזאת. טוב. אנחנו רגילים בישראל לפצל את החברות לפי הגדרות דתי, חילוני, מסורתי, חרדי, ונדמה לי שהבחירות האלה מכל הכיוונים הולכות לשבור את כל המיתוסים בנושא הזה ששמו דתי וחילוני. כך למשל שתי מפלגות, אנחנו כמובן לא עוסקים בפוליטיקה, אלא רק... לא, נעסוק בפוליטיקה בלי לעשות תעמולת בחירות. בתופעה החברתית. אין בעיה. קח את שתי המפלגות של לפיד ובנט. הרי לחשוב שיאיר לפיד שם במפלגתו במקום השני... רב בישראל. לא, רב שי פירון, שגם מתארח על הכיסא שאתה יושב בו, והוא ידיד שלך. כן, ידיד אישי שלי. כן, אתם ביחד לצוהר גם. לדמיין שהוא שם אותו במקום השני. לדמיין את נפתלי בנט, ששייך לציונות הדתית, שם בחורה חילונית במספר 5 במפלגת הבית היהודי. לחשוב על עשרות אלפי חילוניים או דתיים שיצביעו למפלגות שלפני שנתיים או שלוש או ארבע, אף אחד לא היה מדמיין שהם יעשו את זה. אבל עצם העובדה שיש לא מעט אנשים שמתלבטים בין בנט ללפיד. וזאת הנקודה הנוספת, שיש המון שמתלבטים, מעידה על כך שמשהו בממעד הזה בין דתי וחילוני הוא כבר פסה. ויש כבר איזה שיח שאומר, עזבו אותנו מהמילה דתי וחילוני, עזבו אותנו מימין ושמאל, בואו נדבר על הדברים האמיתיים, בואו נדבר על אנשים אמיתיים. ואם תיבחר, נדמה לי זה עוד חצי שנה בערך, נכון? למשרת הרב הראשי, אתה תעודד את השיח החדש הזה, זה אחד הדגלים שאתה מניף, אתה רוצה לדבר בצורה חדשה על יחסי דתיים חילוניים בארץ. נכון, אני רוצה להגיד לך בכלל שהמילה דתי וחילוני, אני מגלה אותה יותר ויותר, היא מילה אנכרוניסטית, היא לא מילה נכונה. המילה דתי היא לא מה שהייתה פעם, והמילה חילוני היא לא מה שהייתה פעם. אני אתן לך אולי קוריוז. יש לי בן שהוא מ"פ בצנחנים, אנחנו בתחנה צבאית, תרשה לי להשוויץ בזה, שהוא מ"פ בגדוד 101. והבן שלי הזה מבקש ממני לפני כמה חודשים, אבא, אני רוצה שתחתן לי את אחד הקצינים בחטיבה, אבל בבקשה, אבא, אל תחפור לו, הוא בחור לא דתי, ואל תשגע לו את השכל. והוא מגיע אליי, הקצין הזה. והוא מקדים, כבוד הרב, אני לא דתי. אני לא דתי, זה המילת פתיחה. בסדר גמור. בסדר גמור. משפט הבא, אבל אני מניח תפילין כל בוקר. אני לא דתי, והוא מדגיש פעם שנייה, אני לא דתי, אבל אני מניח תפילין כל בוקר. והוא מפנה אצבע לחברתו ואומר, תגידי, זה נכון שכל ערב, כשמגיע 9-10 בערב, אני אומר לך כמה אני מתגעגע לתפילין של הבוקר. אני לקחת את הסיפור הזה, והוא לא דתי. לקחת את הסיפור הזה לשבת בבית כנסת, ודרשתי דרשה במסגרת דרשות הרבנים בשבתות, ושאלתי כמה מאיתנו הדתיים זוכרים את החוויה הזאת שמגיע הערב ואנחנו מתגעגעים לתפילין שעוד לא הנחנו. וזה מגדיר את עצמו כלא דתי, הוא לא דתי. אני שאלתי את עצמי מה צריך להיות כדי שהוא כן יגדיר את עצמו כדתי. הכיפה על הראש זה לא מה שמגדיר דם כדתי. מצד שני, אני בטוח שיש הרבה אנשים דתיים שאין להם חוויה נפשית ורוחנית עמוקה כזאת. בקיצור, אלה הגדרות מיושנות. אוקיי, בסדר, נדבר על זה גם בהמשך. אני זה השלוש שבוע, אני מבטיח דברים שאני לא בטוח שבכולם אני אעמוד ב-50 הדקות שנותרו לנו. אז אתה עושה קמפיין. בעצם זה פעם ראשונה שנעשה קמפיין כזה למשרת הרב הראשי. אתה הולך על זה. יש לך אנשים שמייצים לך בפרסום, ואנשים שמייצים לך כלוביסטים, כי אתה מתלבש על זה באופן מושכל, על הריצה הזאת לתפקיד הזה, נכון? כן, אבל אני רוצה להגיד משהו מעבר לזה. עד היום הנושא הזה היה נסגר בחדרים סגורים. לא רוצה להגיד אפופי השן עד שיצא על שן נבן כמו באפיפיור, אבל זה היה נסגר מאחורי דלתות רחוקות מעין המאזין והצופה הישראלי. כשמדובר בנושא שהוא, אתה יודע מה, הוא לא פחות גורלי, אפרופו הגורליות של הבחירות, הוא לא פחות גורלי לאזרחי מדינת ישראל מאשר הבחירות לכנסת. והוא היה נסגר מאחורי חלונות מסוגרים. אנחנו רוצים לשחרר את זה לציבור, שהציבור יאמר את דעתו. שזה מעניין, זה מהלך מעניין, כי יש גוף בוחר, נכון? זה נקרא מועצת הרבנות הראשית, נכון? גוף בוחר. גוף הבוחר. הגוף הבוחר הזה שמה, הוא 150 איש? 150. אבל אתה לא הולך רק אליהם. אתה שולח, אבל אתה גם הולך אל חברי כנסת, ואל הכנסת, ואל הציבור, כמו עכשיו וכולי. זאת אומרת, אתה עושה מתנועת מלקחיים כזאת, נכון? נכון. אנחנו קוראים לזה win-win game, כי גם אם אני לא אצליח, אני בעזרת השם
שמקווה להצליח, אני מתכוון להצליח. הסיכויים, דיברתי עם כמה אנשים, אמרו שהמצב נראה טוב. נראה מסוים. כן. אבל גם אם אני לא אצליח, הערך הגדול בעיניי הוא שהחברה הישראלית, הדתית והחילונית והמסורתית, וגם חלק מהחרדית אומרים, הנושא הזה מעניין אותנו, הוא חשוב לנו, הוא לא רק נושא של דתיים, הוא לא רק נושא שלהם. אגב, בכל הקהילות היהודיות, גם אנשים שלא היו שומרי תורה מצוות היו מעורבים בבחירת הרבנים. כי זה רב של הקהילה, זה רב שבסופו של דבר הוא זה שיטפל בחלילה במקרה של חולי וכאב ואבל, בעזרת השם בצמחות. אותה אי הפרדה שדיברת עליה כסוג של דבר שאתה שואף אליו. אותה הפרדה דיכוטומית בין, בין חילוני לדתי, בעצם בקהילות יהודיות בחול, היא הרבה יותר מקובלת, מכיוון של, אתה מבין, האלמנט, המרכיב היהודי, היא פחות קיימת. ודאי. האי דיכוטומיות, אני אנסח את עצמי, קצת הלכתי לאיבוד. בחוץ לארץ, מה שאתה נדבר עליו, שההפרדה בין דתי לחילוני, היא הפרדה מיושנת או לא נכונה, בחוץ לארץ זה יותר מקובל שההפרדה הזאת לא מתקיימת, מכיוון שעצם היותך יהודי יוצר את המכנה המשותף. לא בטוח שזה יעבוד בארץ, לא בטוח שזה יעבוד בארץ. אני רוצה להגיד לך משהו, אחד המיזמים שצוהר ניסתה לעשות, אנחנו מקווים עוד להמשיך אותו, תראה, בחוץ לארץ יכול להגיע יהודי פעם בחודש לבית כנסת, פעם בחודשיים לבית כנסת, אף אחד לא שואל אותו למה לא באת לשבת שעברה. נכון. כאן, או שאתה מגיע ביום כיפור עם איזה כיפה כזאת מיוחדת כזאת, לבנה גדולה כזאת שרואים יושבת, מבהיקה מלובן, מבהיקה מלובן על השיער עם הג'ל, כן. או שאתה נמצא כל יום, אז למה שנהיה כאלה? למה לא יכול להיות? אוקיי, לפני איזה שנה אני רואה שלוש בנות מהתיכון של שואם באות לבית כנסת, שואלות אותי אם יכולות להתפלל. אמרתי, בבקשה לי, מי נמי כן להתפלל? על מה אתם רוצות להתפלל? יש לנו מחר טסט ראשון נהיגה. כן. רוצות להתפלל, מה להגיד? איזה מזמור בתהילים להגיד? אני רוצה שכל אדם דתי ולא דתי ירגיש שבית כנסת זה מקום ששייך לו. בית כנסת לא שייך רק לאלה חופשי הכיפות, ותורה לא שייכת רק לחופשי הכיפות. התורה ניתנה לעם, ובית כנסת הוא בית כנסת של כל העם. אם כן, הרב דוד סתיו עורך לנו באנשים בלילה. הרב הוא, כפי שאתם בוודאי מבינים כבר, איש שוהם. נשוי אב לתשעה ילדים, כן ירבו, כך לא אמרו לו מה. זה נכון, אתם יש לכם תשעה, אתה בן למשפחה חרדית? מורכבת, שעליה גם נדבר תכף, אחרי השיר הראשון, שנשמע תכף, נדבר גם על כל מיני דברים מעניינים מאוד שכתבת בענייני תרבות הפנאי. האם מותר ליהודי דתי, או יהודי שרוצה להיות דתי, ללכת לסרט, לאיזה סרט מותר לו, לתחרות ספורט, לטייל וכו', להקשיב למוזיקה, למוזיקה נוצרית וכו', וגם פסיקות מעניינות שלך. השיר הראשון שאתה בחרת הוא שיר של אביתר בנאי, שנקרא אבא. אני חושב שאין צורך להסביר, נכון? לא, אין צורך. קודם כל, געגועים לאבא. אבא, אני רוצה לעמוד מולך, להאמין שאתה אבא טוב. אבא, אני צריך לדעת שאתה אוהב אותי ככה סתם. אבא טוב. אבא, אני רוצה להיות בטוח בכל ליבי שלמסע הזה יהיה סוף טוב, שכל מה שאני עובר בדרך יהפוך חולשה לעוצמה גדולה.
אבא אני רוצה לעמוד מולך להאמין שאתה אבא טוב אבא אני צריך לדעת שאתה אוהב אותי ככה סתם אבא אני שמח שאתם עדיין איתנו, אנחנו עם הרב דוד סתיו, איש ארגון סוהר ורבה של שוהם שמבקש להתמנות בחודשים הקרובים לרב הראשי לישראל כדי לשפר, כך הוא אומר, את הממשק, את הקשר שבין היהודי דווקא החילוני לבין הממסד הדתי. אבל בוא נדבר ברשותך מעט, אמרת שהמשפחה שלך היא משפחה חרדית מורכבת, תסביר לי בקיצור למה הכוונה, מה חרדי ומה מורכב. אבי זיכרונו לברכה, שיר אבא ש... כן. אבי זיכרונו לברכה היה חסיד בל, חסיד בל זה חסידות שהיום אחת מהחסידיות הגדולות בארץ, ואימי היא ביתו של האדמור מזוויל, שהיה אחד מהאדמורים הפחות מפורסמים אז, אבל היום קברו נמצא ליד שייח' באדר, ליד הכנסת, והוא מוקד עלייה להמונים, נדמה לי שאחרי הקבר של רבי שמעון בר יוחאי, הוא אחד האתרים המבוקרים ביותר בישראל. זאת אומרת, זו משפחה לא רק חרדית, אלא גם חרדית חסידית. חסידית, ומהצד של אימי גם משפחה אדמורית מאוד חשובה. אז זה הצד החסידי, החרדי, מהצד השני מורכבת, מכיוון שהם הלכו לחיים יותר מעורבים ומעורים עם החברה העולמית. אבי, למשל, למד הרבה תנ"ך, דבר שלא היה מקובל בחוגים החרדיים, וגם היה ידען גדול, תמיד חכם גדול, והם יצאו לחיים, נקרא לזה, יותר מודרניים. ובבית שרר חינוך יותר פתוח, שני אחי בחרו ללכת לנתיב חרדי, והם אכן שני רבנים חרדים. איפה הם גרים? אחד גר בירושלים, השני גר בכפר חסידים, ברכסים. והם מכהנים כרבי קהילה? רבנים, לא רבני קהילה, אבל רבנים בישיבות, אבל משייכים לאגף החרדי. ומה מידת המחלוקת ביניכם? תראה, כדי לשמור על האחווה בינינו, אנחנו מאוד רוצים לשמור על האחווה, החלטנו שלא עוסקים בכוחים אידיאולוגיים. עוסקים בדברי תורה כשנפגשים ולא בוויכוחים אידיאולוגיים, כי אם מגיע לוויכוחים אידיאולוגיים לא נגמר. וגדלת בירושלים, נכון? גדלתי בירושלים, ברחביה. האם אתה יכול לתת לי תמונה שלך בגיל 12? אני רוצה לראות אותך. בוודאי חסר הזקן שעכשיו מאתר את פניך. חסר זקן. ועם מעט יותר שערות מאשר עכשיו מתחת לכיפתך הסרוגה והגדולה. כן, אני מקווה כך שהרבה יותר שערות. ומה אני עושה? אני ילד בתנועת נוער, עזרה, בירושלים, ברחביה, תנועה יקית, ורחביה היא שכונה יקית. אני זוכר את עצמי כילד משחק בעמק המצלבה, כשעוד לא היה כביש שהיום חותך את עמק המצלבה, ותמונת הילדות שלי, תמונת ילדות, היא משחק כדורגל עם ילדים חילוניים. מה אתה אומר? ברחוב. אני זוכר את נבחרת רחוב ברלין, זה ברחוב בוגרטי, מול נבחרת רחוב הטיבונים, מול נבחרת רחוב ברודי. יתכן שנפגשנו. כי לי היו קרבי משפחה ברחוב הטיבונים. תשע, מספר תשע. ברחוב הטיבונים תשע. לי היו חברים טובים ב-11. בבקשה. פרופסור יעקב שמיר ואשתו אנקה שמיר, שהייתה קריינית בכל ישראל ביידיש. אני אומר את זה כיוון שהיום, קודם כל כבר כמעט לא משחקים כדורגל ברחובות. זאת אומרת, משחקים, אם מישהו לא משחק כדורגל זה במגרש. אבל מעבר לזה, לצערנו הרב, אין כמעט שכונות מגורים שבהם דתיים וחילוניים יכולים לשחק כדורגל ביחד.
שואם, העיר שבה אני מכהן כרב, היא אולי אחת מהתופעות טבע שעוד קיימות בתחום הזה. כן, אז ככה הצלחתי לראות אותך עם שערך מתבדר בועד בכדור. בועד בכדור. בועד בכדור. אוקיי. אני שואל את עצמי גם אם חוויית הילדות הזאת שבחרת או שאלתה בך קשורה ברצון הקירוב שאתה מדבר עליו כל הזמן, זאת אומרת התחושה הזאת שבאמת, אבל אני רוצה לגעת בדבר אחר. דיברנו על רב שי פירון, דיברנו על הקבוצה של רבני צוהר. בעצם אתה שייך לקבוצה של רבנים שאומנם משקלם הסגולי איננו מבוטל, הרב שרלו ואפילו הרב סבתו במידה מסוימת, נכון? אבל בעצם בתוך הציונות הדתית אתם קבוצת מיעוט, הרוב הגדול, אני שואל, הרוב הגדול של הציונות הדתית יותר נוטה לכיוונים חרדליים, כלומר יותר חרדיים ויותר לאומיים מאשר הכיוונים שלכם. אני לא מסכים. אני שואל. לא, אני אומר, שאתה שואל, אני לא מסכים. אני חושב שהרוב המוחלט של הציונות הדתית חפץ בדרך הזאת, הוא חפץ בדרך של מעורבות בחברה הישראלית. זה בא לידי ביטוי גם בסקרים, זה בא לידי ביטוי גם בפועל, באיפה שהוא חי, זה בא לידי ביטוי בצורת תרבות הפנאי, שאולי נדבר עליה עוד רגע. ממש. תראה איזה מעורבות יש לנו בעולם היצירה, בעולם הזמר, בעולם האומנות, חוגי תקשורת. זה עניין של עשר שנים האחרונות. אתה צודק, אתה צודק, אתה צודק. ופתאום אני חושב על שי פירון הולך ליאיר לפיד, ואתה הולך, זה נשמע כאילו איזה מין תוכנית שעשית, כמו לפני 10-15 שנים הייתה תוכנית של השמינייה של יוסי, של חי רומון ויוסי ביילין. לא, של הכיפות הסרוגות, להגיע ובצדק ובדין למוקדי תקשורת. והתוכנית הוכתרה בהצלחה. לא קונספירציה, תוכנית. הבנה של... אפרופו תקשורת, אין לספר לך סיפור שהוא קשור אל... כל סיפור שאתה רוצה לספר, אין לספר לך סיפור. 1996, 17 במאי, אתה זוכר, כששימון פרס הלך לישון כראש ממשלה, ובבוקר קמנו עם נתניהו. זוכר את הסיפור. אני מספר לך עכשיו את הסיפור הבא. ביום הבחירות, מטלפן אליי אחד מראשי מערכת הבחירות של המפד"ל, אני חושב באותם ימים, ואומר לי, הרב סתיו, אני מבקש שתבוא להיות רב בית ספר מעלה לתקשורת. אמרתי לו, תשמע, אתה עכשיו פעיל ביום הבחירות, איך יש לך זמן להתעסק עם בית ספר מעלה לתקשורת? ואז הוא אומר לי, תשמע, הרב סתיו, אנחנו ננסח את הבחירות. איש אחד מעומר מפד"ל או מהליכוד. אנחנו ננסח את זה עם נתניהו, אנחנו ננסח. אוקיי. כשכולם חשבו שפרס מנצח, אנחנו ננסח את זה, ולכן אני רגוע היום. שוב, אנחנו פחות משנה אחרת, צריך רבין. נכון, וזה פחות משנה, אתה זוכר את המציאות בישראל. אבל אומר לי, אבל אנחנו ננצח, אבל לא נדע מה לעשות עם הניצחון, כי אין לנו תקשורת ואין לנו תרבות. ולכן אני מבקש ממך, בוא תהיה רב בית הספר מעלה לתקשורת. עד אז היה להם רב, התחילו בגישושים של לעשות תרבות דתית. אני בא אחרי הצהריים לאמא שלי, והיה לי מנהג מאז שאבי נפטר של לראות את תוצאות הבחירות ביחד עם אמי בבית שלה ב-10 בלילה, כדי לשאול אותי לבדה. והיא שואלת אותי, מה אתה עושה בירושלים כל כך מוקדם? אני אומרת, שמי, הציעו לי תפקיד להיות רב בית ספר מעלה לתקשורת. שואלתי, מה זה בית ספר מעלה? אני אומר, בית ספר קולנוע וזה. ככה היא מסתכלת עליי במבט מלא רחמים ואומרת לי, אתה הולך להיות רב של הארטיסטים? אז זה פחות או יותר ממצא את היחס של העולם הדתי אל עולם התרבות, התקשורת, התיאטרון וכו'. יחס שמאוד השתנה ב-15 שנים האחרונות. על זה בדיוק. היום אתה כבר לא יכול לראות את זה. אתה רואה את הפריצה הספרותית של החברה שלנו. שירית. שירית. קולנועית. קולנועית. אי אפשר. ואנחנו שמחים בזה. לכן אני חושב שהזרם שצוהר מייצג, אולי הוא לא צעקני כל כך, כמו הוא צעקני אולי בחברה הישראלית, אבל הוא פורץ דרך. אבל הוא פורץ דרך אולי, אבל אני חושב שהחברה הדתית-לאומית מחבקת אותו. אני חושב שהאירוע של לפני שנה, כשניסו לחסום אתכם, והרגשתם שיש, הרגשתם שיש ציבור שהוא גם חילוני מאחור, גרם לכם לחשוב, ואולי הוא קשור לזה שאתה רץ היום בתפקיד הזה. טוב, אבל בואו באמת ניגע בתרבות הפנאי. אתה פרסמת ספר שאני לא מתיימר שקראתי אותו, אבל עברתי על חלקים מצוטטים ממנו, שנקרא בין הזמנים, נכון? מושג שאול מההווי הישיבתי, בין הסמסטרים של הישיבות, זה נקרא בין הזמנים, זה אז החבר'ה יוצאים לטייל בארץ. זכויות ה-20 לשם הזה לבת שלי, שכשהתלבטנו במשפחה איך לקרוא לזה, אמרה
בין הזמנים. יפה. ואתה בהגיה הזאת. במילל. במילל. הזמנים. ואתה מעלה שם סוגיות רבות שנוהגות, קשורות לבילוי זמן הפנאי של האדם האמוני או האדם הדתי, שזה סוגיה מעניינת בפני עצמה, שכמובן לא ניכנס אליה לעומק, אלא ניגע בדרך למשל. אתה שואל האם, שאלה כמו, האם מותר ללכת לסרט שהוא סרט שיש בו איכות, אבל יש בו גם סצנה אחת או שתיים שאינן צנועות, ומה אתה מכריע? אני קודם כל אומר מאיפה באה אליי הדילמה הזאת. אני זוכר שכשהייתי בשליחות יחד עם אשתי באנטוורפן, כל הקהילה היהודית, אבל כולה, הלכה לראות את הסרט רשימת שינדלר. כן. של סטיבן שפילברג. בסרט יש שתיים או שלוש סצנות שהם, בוא נאמר שברמה, במושגים הלכתיים אסורים בצפייה, בגלל שהם חושפים חלקים מגוף האישה שלפי הלכה אסורה בצפייה. אני זוכר, אשתי אומרת לי, תשמע דוד, עוד רגע זה הולך, זה מגיע? בוא תוריד, ולכן ככה אני עושה ואני מוריד את ראשי. בסדר, נגמר, אתה יכול. ואז שאלתי את עצמי את השאלה הזאת, אז מה אני צריך להגיד למי ששואל אותי? אמרתי, ברמה העקרונית, אני לא אגיד לך שאם הייתי יודע מראש שזה מה שהולך להיות שם, שהייתי הולך לראות את זה. אני גם חושב שאני ממליץ ללכת לראות את זה, ואגב יש היום מהדורות כבר שהורידו את הקטעים האלה כדי שציבור, למשל לטיסה וכולי, כדי שציבור דתי יוכל לראות את זה, למשל בטיסות או בבקשות של ציבור דתי. אני חושב שבאמת כך יהיה ראוי יותר. אבל אם אדם יקלע לכזה דבר, אני לא אומר לו, תשמע, מכיוון שכך תברח מהמקום, תוריד את עינך ואל תצפה בקטעים האלה. אבל בגלל זה לא צריך לפסול את כל הסרט. אני כמובן אעשה הכל כדי שאדם לא, או שלא יגיע מראש לסיטואציה הזאת, או כדי לבקש מיוצרים או מכותבים שיעשו. זאת עבודה מעניינת, כי אתה נוטה להתייחס אל זה כאל מקרה טכני, במובן הזה שכבר נקלעת אל הסרט איך להתנהג, אבל מכיוון שהתרבות הרבנית והתרבות של השאלות והתשובות היא גם תרבות משפטית במובן מסוים, ותקדימים דרכם שיעשו בהם שימוש גם בהמשך, אז אתה מבין ואתה מודע לכך שבעצם אתה גם נותן היתר מסוים אם הסרט לומר יש פה תכנים ראויים וסצנה אחת או שתיים אינה, לך לסרט הזה, היתר מסוים, לך לסרט הזה ותשפיל את עיניך במקומות ה... נקודת המושא היא, המושג ההלכתי הבסיסי נקרא האם יש דרך אחרת או אין דרך אחרת. כלומר, הרי באיזשהו מקום אדם צריך לשאול את עצמו את השאלה, הוא הולך ברחוב, הוא הולך ברחוב אלנבי, הוא הולך ברחוב בדיזנגוף. פעמים רבות ללכת בקיץ בעיר חוף תל אביב זה לא יותר טוב מאשר ללכת לחוף. אני גר בלב תל אביב בעוונותיי, ובשכנותי גרים חרדים, וכשאני הולך עם בת זוגי ברחוב, ואפילו עם ביתי, הצורה שבה הם משפילים את מבטם או מסיטים את מבטם, יש בה משום האלימות, לא כלפיי, כלפי עצמם. אתה מבין מה אני מדבר? אני חושב שאתה נוגע במקום. אני מאוד מבין את הנקודה הזאת. אני רוצה לומר, סוג של חרדה. וואו, סוגיה מאוד קשה הסוגיה הזאת. אני חושב שפעם מאיר שלו כתב על זה, שבכלל החברה המערבית וגם החברה הדתית יחד איתה עוברת תהליך של הקצנה, ונראה לי שהוא עוברת תהליך של הקצנה לשני הכיוונים. זאת אומרת, נדמה לי שהחברה הישראלית התל אביבית של שנת 2012 לא לבושה כמו שהייתה לבושה ב-1980. מסכים איתך. ובוא נאמר, את קודים הליווי, את קודי הליווי של התיכונים קובעים מנהלי בתי הספר, ולא מטעמי דת, אלא מטעמים נוספים. טוב, אבל אתה הולך למקום הקל. כי איפה הבעיה בחברה החילונית? אני הראשון שאסכים איתך. אני מדבר על החברה, על ההשפעה המצטברת. לא, אני זורם איתך. אז אני אומר, יש כאן תהליך של, נקרא לזה, הדתי הוא לא הדתי של שנות ה-80, וגם החילוני הוא לא חילוני של שנות ה-80, והתהליך הזה של ההקצנה הזה מוביל באמת לאיזשהו רצון לסגרגציה הדדית משני הכיוונים, מה שאני מבקר עליה. אני חושב שצריכים לחזור לקודם. אני חושב שזה רגע מכונן בתולדות התוכנית. תרשמו לפניכם בבקשה שאם תיבחר לתפקיד הרב הראשי, תגידו, תזכרו להגיד עליי שהרב הראשי זרם איתי. הוא זרם איתי. לגעת עוד בנקודה אחת או שתיים ברשותך, כי אין לנו זמן באמת להאריך מאוד, כי אני רוצה לגעת בעוד הרבה. ספר. עכשיו, זה גם נקודה שאפשר לבלות עליה שעה וגם יותר.
לא במובן הזה של סצנות לא ראויות, אבל ספר נגיד שספוג בשאלות אמוניות קשות, ואפילו אתה יודע מה, בדברי כפירה. אבל אתה בוודאי יודע שלפעמים דברי כפירה, אתה יודע, ספרות לא דתית, ספרות לא דתית, קפקה, אגנון, ספרות לא דתית, מאיר שלב אתה מזכיר, גרוסמן ספר חדש, מה היחס שלך? קרב. אני רוצה לספר לך שני סיפור ומשהו ששמעתי מהרב עמיטל. אני אגיד, אבי היה ספרן, זה היה מקצוע שלו, ובספריית אישורון בירושלים, ואני זוכר יום אחד שאחי הגדול לקח שני ספרים, אהבת ציון ואשמת שומרון של אברהם אפו. אוהו. זה ספרים שאני חושב שלמרבית הישראלים היום הם לא אומרים כלום. לא, זה 150 שנה אחורה, כן. כשאבא שלי ראה את אחי הגדול לוקח את הספר הזה, כמעט הוא התעלף במקום. אמר, אתה יודע כמה אפיקורסים יהיו אצלנו בישיבה משני הספרים האלה? ואני זוכר את אח שלי אומר לו, אבא, זה גמרנו, זה היום, זה כבר לא ככה, אין לי אפילו את המילים להגיד. האם זה לא ככה או לא? אני גם זוכר שמורים שלי התפקרו כתוצאה מהספרים של איין רנד בשנות ה-70, זאת אומרת, זה לא שלספרים אין השפעה, לספרים יש השפעה ואני לא רוצה להקל בהם ראש. מצד שני, שמעתי מהרב עמיטל, ואני מאוד מכבד את האמירה הזאת, שאנחנו בדור שבו, ככל שאני אגיד יותר לא לקרוא, ככה ירצו עוד יותר לקרוא, ואני לא מפחד משום דבר, ולכן אני לא מסתיר שום דבר. אז אם אתה שואל אותי, האם אני בעד שאנשים יקראו אגנון, בוודאי, ולוואי יקראו אגנון, ולוואי יקראו קפקה, אני מאוד מאוד בעד חברה משכילה. אתה יודע, שמעתי פעם את הממרה הזאת בשם יעקב חזן, אני חושב, רצינו לגדל אפיקורסים וגדלו לנו עמי הארצות. אנחנו, אני לא מפחד מאפיקורסים, אני מפחד מעמי הארצות. תשובה טובה. אהוד בנאי, זה השיר הבא שאתה בחרת היום. כן, האמת היא ששמעתי אותו כמה פעמים את השיר הזה, וביום שישי האחרון יצא לי לפגוש את אהוד בנאי ולשמוע את השיר הזה מפי הגבורה ממש. מה אתה אומר? באילו נסיבות נפגשתם? היינו באיזה כנס של ועידת מעריב למעורבות חברתית אי שם בדרום, ושמעתי אותו וכל כך שמחתי, וזה היה בקבלה שבת משותפת יחד עם הרב מנחם פרומן, שהשם שלח לו רפואה שלמה. זה היה כל כך מרגש לראות את כולם שרים ומתלהבים משיר התקווה הזה של אהוד בנאי. משהו בלתי נשכח, שישיר זיכרון של שמחה מבורך. היום יש לך יד ללטף את ראשך, היום אגרום לך סוף סוף לחייך. היום אגרש את העצב מעיניי, אעשה את היום למאושר בחייך. היום תשמעי מה שעוד לא שמעת, החדש לחידוש והדליק לך מבט. אבא שלך משהו טעים, אעשה את הכל שיהיה לך נעים. נכון, לא תמיד אני מראה אהבה, אבל היום אני מבקש את הקרבה.
שלנו שנינו על כל מה שעובר מעלינו משהו בלתי נשכח כשהשיר זיכרון של שמחה מבורך היום יש לך יד ללטף את ראשך היום אגרום לך סוף סוף לחייך היום קודם כל לפני 12 אנחנו עם הרב דוד סטף שמתמודד ממש באלה הימים בבחירות, תאמינו או לא, אבל על תפקיד הרב הראשי לישראל ואנשים שמבינים בעניינים מדברים על כך שסיכוייו אינם מועטים להתמנות למשרה הרמה הזאת של הרב הראשי לישראל, אשכנזי כמובן, הרב הראשי, אז גם את זה אפשר לבטל את ההפרדה הזאת, אבל לא לשם נגיע. תראה, היינו יכולים לדבר למשל עכשיו על הפנים הליברליות שגם יוצאות באותי לביטוי עד עכשיו בשיחתנו, אבל אפילו על כך שכרבה של שואם, כששאלו לדעתך באשר לאוטובוס בשישי בלילה, שיחזיר את הצעירים של שואם, שאמורים לחזור מתל אביב לשואם, אמרת כן. תנו להם אוטובוס ושלא יסתכלו את נפשותיהם, נכון? כן, אני יודע שעל כל דבר אנחנו יכולים לפתוח שאלת רב עכשיו, אני בדרך למקום יותר קשה פשוט. אבל המילה כן היא יותר, אם היו שואלים אותי האם אני רוצה שהם ייסעו לשבת, לא רוצה, מאוד לא רוצה. אם השאלה הייתה האם הם יחזרו ברכבים, בגילופים ובתוך כדי סיכון נפשותיהם, או שהמועצה תסדר להם אוטובוס שיחזיר אותם, התשובה היא כן. והתשובה היא תשובה מהירת פנים, מהירת פנים ומהירת עיניים. ואפילו דבר יותר מוקשה שגם ניגע בו לרגע, שאפילו לא פסלת את השימוש בקרב צעירים דתיים נשואים באמצעי מניעה, ולו כדי שלא ימתינו עם החתונה, נכון? שאלה פסיקות באמת מזווית הראייה שלי, שהן גם עם כבוד להלכה וגם עם כבוד לעולם העכשווי, אבל אני רוצה להגיע למקום יותר קשה. כי בסוף, בסוף יש גם בעיות בוערות. אני יודע שאחד הדברים שהכי מטרידים אותך, זה העובדה שהרבה צעירים ישראלים מתחתנים בחתונות בנישואים אזרחיים. נכון? אתה בסרטון שהודעת שאתה ניגש להתמודדות, ציטטת מחקרים שמראים ששליש, נכון? 9,036 אלו. לא מחקרים, נתונים של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה. 9,000 מתוך, זה רבע בעצם. רבע מכלל הזוגות, אבל שליש מהזוגות החילוניים. מתחתנים בחוץ לארץ, בנישואים אזרחיים. וזה אתה רוצה לפתור. נכון. ואתה רוצה לפתור את זה על ידי כך שהממשק, נקודות המפגש, שלי כצעיר, לא שאני לא צעיר, אבל של צעיר חילוני עם הרבנות, יהיה מפגש מאיר פנים, מאיר עיניים, נעים, קשוב, שמדבר בשפתו. אבל אני עכשיו אשאל אותך שאלה על עצמי. אתה יודע מה לפני זה? אתה עושה את זה, אז זה בוער בעצמותיך, מכיוון אני מניח שאתה חושש מן העתיד. נכון? ממה אתה חושש במיוחד? אני חושש שבמדינה שבה בעוד 10-15 שנים יהיו חצי מהתושבים במדינה נשואים בנישואים אזרחיים, וחצי בנישואים דתיים, החצי הדתי יחשוד, ובצדק, שהחצי החילוני הוא איננו יהודי, מכיוון שמעורבים בו גויים, מכיוון שמעורבים בו למעלה ממיליון ורבע אנשים שעלו ממדינות צפון, דרום אמריקה, מזרח אירופה. יופי, אז אם נדלג 30-40 שנה קדימה, נאמר שהנכדה שלך או הנכד שלך יפגוש את הנכדה שלי, לי לא תהיה בעיה, הבעיה תהיה שלך ושל הנכד שלך. כן, אנחנו לא עוסקים בי ובך, אנחנו עוסקים בחצי מהעם שיפסו חצי אחר מהעם. יפה, אתה אומר, מכיוון שזאת סכנה בעיניך, נכון? סכנה נוראה. סכנה נוראה, של מה? של פילוג בעם. ממלכת יהודה וישראל
רוקמות אור וגידים לנגד עיניהם. יופי, אז הבעיה היא של שנינו. נכון. שלך כאדם דתי, שלי כאדם שאיננו דתי. של שנינו כיהודים ציוניים שרוצים בקיומה של המדינה. יופי, אז לכן הבעיה איננה רק בעיה של קוסמטיקה, של ממשק. כלומר, לא יספיק שתהפוך, ונניח שיתנו לך להפוך את הרבנות הראשית ואת הממסד הרבני לממסד מאיר פנים. ולא יספיק שקלות שילכו להדרכה יפגשו, כמו שאתם עושים בצוהר, נשים שמדברות בשפתן ומבינות את זה שהן אינן דתיות ומדברות בשפה שאיננה מעליבה אותן. זה לא יספיק. אתן לך דוגמה. אני כהן. בת זוגי היא גרושה. הלכתית, אתה לא יכול להציע לי דבר. נכון. אני לא יכול לפתור את כל הבעיות. אבל יש הבדל גדול בין לא לפתור בעיה של אחוז אחד מהעם, לבין אני מסכים איתך על כך שזאת בעיית מיעוט. אבל מה הכלל כאן? הכלל הוא שכאשר מנסים לטעון שהמטריה המשותפת שלנו, כדי למנוע את הפילוג הנוראי שאתה מדבר עליו, היא מטריה שהורתה 2,000 ו-2,500 שנה אחורה, כדי למנוע את הפילוג צריך לעשות מאמץ משני הצדדים. אתה מבקש ממני לקבל את המטריה, ואתה מציע לי הערת פנים. זה לא הדדי. תראה, הרי קודם כל בוא נעשה סדר בדברים. יש חוק במדינת ישראל שהוא נקבע כבר בתחילת שנות ה-50, אולי בסוף שנות ה-40, שעניינו חוק הנישואים והגירושים שלו מופקדת הרבנות הראשית בישראל. אלה העובדות. חוק נוראי, אוקיי. בסדר, לא יהיה, אבל זה חוק, בוא נסכים שנינו. אתה כרב ראשי וכמורה דור, מורה דרך, יכול להגיד שאופי לשנות את החוק הזה. בוא נסכים שנינו שזה... אולי צריך לעשות הפרדה בין דת למדינה. בוא נסכים שנינו שזה לא הולך לקרות בכנסת הבאה, לאור מספר הדתיים שיהיו בכנסת הבאה. אני אתן לי עכשיו פרגמטי. לא, בוא, אני פשוט רוצה, בוא נדבר. האויב של הטוב מאוד זה המצוין. אוקיי. ואנחנו רוצים לעשות את הטוב ביותר בנסיבות שיש. אוקיי. עכשיו אני כבר אומר לך, היא לא רק כהן וגרושה, היא לא אוכל להתיר, אלא נניח שהיה לך בת זוג גויה, ולא רוצה להתגייר, היא אמנם לא דתית נוצרית, אבל היא לא דתית, אבל היא נוצריה. אני גם לא הייתי יכול לפתור לך את הבעיה. מה אני יכול לעשות? אם אדם רוצה לחיות נישואים שהם לא כדת משה בישראל, אני לא יכול לקוף אותו לכך. אבל אני כן רוצה לייצר מסגרת משותפת שמתאימה ל-90% מה ישראל. אני מבין מה שאתה אומר. וזה אני רוצה לעשות. אבל אני רוצה לראות איפה אתה בא אליי. אנחנו צריכים לייצר אמנה. אם אתה עכשיו מייצג הדתיות הנאורה, ואני מייצג החילוניות הקשובה, אנחנו צריכים לייצר אמנה. איפה אתה אומר, נכון, הלכה, אבל הלכה זה גם דבר נושם, איפה אני עושה מאמץ כביר כדי גם להביא את ההלכה לזירה העכשווית? אתה יודע מה? קח עוד דוגמה. דיברנו על כהן וגרושה, בוא נדבר על חד מיניים. הנתונים היום אינם, הנורמות של היום הם לא כאלה שאפשר, ואני יודע שהנושא הוא נושא כאוב. מה עמדתך כאן? חד משמעית, אני לא יכול לאפשר נישואים בחד מיניים על פי הלכה. הלכה אוסרת זאת? יופי, לכן. אתה לא מצפה שאני אומר לך דברים נגד תורת ישראל. נכון, ולכן אני מצפה שרב, שהוא מצד אחד אמון על תורת ישראל, ומצד שני גם אמון על הצורך בדיאלוג, יגיד בואו נפריד את הדת מהמדינה. כדי שהם יוכלו להתחתן. אני לא יכול לתת להם, אבל שהמדינה תתעלם משהו להתחתן. בואו נעשה סדר.